את יודעת מה זה הפסטיגל? את יודעת מה זה המהות של הפסטיגל? את יודעת מה זה פסטיגל בשביל... את יודעת שאני גיליתי את עצמי דרך הפסטיגל? את יודעת שאני פסטיגל מדבר? מה שקורה שאתה פסטיגל? אני כולי פסטיגל, אני 101 עד 100 פסטיגל. סבבה, אוקיי. דמיינים אחותי, בגיל 6, בחיפה. אתה מקריות? עם המסרק ביד, מול המראה. שיר מספר אחת. לא, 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 מה פתאום? מה קודמת הייתי אחת? אני רוצה לזכות. חיים, אתה רוצה לזכות חיים. טוב, טוב, אם את עושה לי מזרה. שיר מספר אחת. שר על העולם. אדיר שטיבלמן. רגעים של עצב, אתה לא תרגיש לבד. של אושר וחזפה עכשיו ואשיר לך על האחד שרק אוהב בקולי אני אגיע אגיע כמו חלום שרה בשבילך אתה תשמע אותי כל יום אני שרה לעולם מתוך הנשמה שרה לכולם כשאני על הבמה וזה יוצא מתוך הלב מהנשמה שלי אני שרה לכל מי שיבקש נחמה בקולי ברגעים של לילה השינה שלך תרופה קרא לי כי אני יודעת מהי התרופה בתוכי אשיר לך כן אשיר לך עד שתרתם אני אהיה כאן לצדך אני שרה לעולם מתוך הנשמה שרה לכולם כשאני על הבמה וסתם יוצא מתוך הלב מהנשמה שלי אני שרה לכל מי שיבקש זה הקסם של השיר על הבמה זה הקסם שחודר לנשמה תשמעו אותו אתם ותיקחו אותו איתכם והשיר שלי עוד יישמע אני שרה לעולם שרה לכולם כשאני על הבמה וזה יוצא מתוך הלב מהנשמה שלי אני שרה לכל מי שיבקש אש נחמה בקולי תודה, תודה רבה, איזה כיף תודה, תודה לכולם